נסיעה בדיוק שנה שנייה, ואני רוצה עכשיו לנסח את דוד ודורו. מי זה? אתה רוצה, אבל אתה לא תמצא. אז מי אתה? הוא השופט. אני לא שומעת. אני שנה שנייה בתעשייה. ואתם הולכים לשחק משחק פה? כן, פוטבול. אז מי הולך לנצח? אנחנו, מה זה? בסדר. אתם סטודנטים פה? הנדסה, תוכנה, הנדסה גנטית. רפואית?